פה אנחנו יכולים לראות בעצם, זה הדריבית הפריצה הגדולה שדרכם עוברים, והאורות פה ממש 100 מטר מאיתנו, כמו שרואים, זה כבר התחנת הסרט פה של המחנות. שיתוף פעולה בין גורמים ערבים ישראלים לפלסטינאים שבאקים. לא להאמין, פשוט לא להאמין, הכל פרוץ, הכל פתוח. אפשר להיכנס, נכנסים במאות, מכל מיני מקומות נוספים, זה אלפים כבר הופך להיות, ואין דין ואין דיין. מה שצריך לעשות זה ככה, מה שצריך לעשות זה להרים את הרגל, אפילו נכים יכולים לעבור אותו. אתה מקלקל לי, יש פה שבח שאפילו פעם אמר לי, שהנדלן שלו שווה יותר, כי הוא קרוב יותר לקניון ג'י בכפר סבא, מאשר אנחנו באלפי מטר בקרני שומרון. האמת שהוא צודק. וואו, וזה פרצה אחת, כמה פרצות כאלה יש? אתם פניתם לצבא, למשטרה, למדינה, לכל הרשויות. אף אחד לא עונה. אף אחד לא עונה. אין מענה מה שנקרא.